את מחפשת שינוי במראה העור שלך? היית רוצה להרגיש שלמה עם עצמך ולאהוב את עצמך בכל פעם שאת מביטה במראה? הרבה נשים היום נאבקות בבעיות עור שונות, מנסות בכל מיני מקומות, קונות כל מיני סוגי תכשירים, מוציאות אלפי שקלים, אבל עדיין לא מצליחות להגיע לפתרון אמיתי. היי, אני קרן אבן צור, הבעלים של עולם הקוסמטיקה, והמטרה שלי היא לגרום לך לשינוי אמיתי, כדי שתאהבי את עצמך באמת. ואני שמחה להציג בפנייך את עולם הקוסמטיקה, מקום שהוא שילוב בין אסתטיקה ומדע. המקום מצויד במכשור הרפואי הטכנולוגי המתקדם ביותר שקיים, וכמובן, הכל מאושר על ידי משרד הבריאות, ה-FDA האמריקאי, ועומד בתקנים המחמירים ביותר. פעמים רבות יש נטייה לחשוב שמה שעבד טוב עבור החברה, אחות או הדודה יעבוד גם עבורנו. זאת הסיבה העיקרית לכך שנשים מוצאות את עצמן בסופו של דבר מאוכזבות. המטרה שלנו היא לעמוד ביעדים שאנחנו והלקוחות שלנו מציבים יחד, יעדי התוצאות. האבחון המקצועי לפני ההתחלה של כל טיפול הוא קריטי. ננחה אותך בצורת הטיפול והטיפוח הנכונה לך. נשים יקרות, אתן מוזמנות להגיע לעולם הקוסמטיקה, לחוות טיפול בצורה שלא הכרתן, להתמלא באהבה ואנרגיות מחודשות, וכמובן להגיע לשינוי האמיתי שלא את כל כך מצפה.